שלום לכולם, מה קורה? אני אלי והגעתם לסיכום השבועי של קדברה 3. אני מסרבת להשלים השבוע שהיה, אז החלטתי להחזיר דברים לקדמותם ולשנות את ההיסטוריה. נסעו! שלום לכולם, מה קורה? אני אלי והגעתי, התכוונתי להחזיר אחורה בפרקים של קדברה, בפרקים, לא אצלנו, אני לא הולכת לעשות שוב את הפתיח. אז במקום השלישי. קלטתי שלילה התנהגה קצת מוזר, אבל לא חשבתי שהיא מגניסי. לא יכולת לדעת. למה אתה לא אוכל? אני לא מסוגל. אני פתאום קולט שאני לא יכול לסמוך על אף אחד, גם לא על מי שהיה הכי קרוב אליי בימים האחרונים. זה לא תמיד ככה. קדברות מאוד נאמנות אחת לשנייה, היא פשוט הייתה תחת היפנות, זה הכל. אני יודע, סתם. תגיד, יכול להיות שלילה מוצאת חן בעיניך? מה? מה פתאום? איזה שטויות. כי לא נראה לי שזה יקרה, אני ראיתי אותה עם לוק. לא יודע. פשוט לא רוצה שתיפגע. שתדעו שאני כבר המון זמן ידעתי שאירה בקטע של לילה, אבל לא רציתי להרוס לכם. אירה, טיפ שלי, עזוב את לילה, היא עם לוק, והנקודה השחורה פשוט הסתפר. במקום השני. אני חושבת שהגיע הזמן להפסיק להעמיד פנים. להעמיד פנים שמה? אתה אומר שאין לי מספיק זמן עליך. אולי זה כי אתה כבר לא מספיק חשוב לי. חשבתי שזה יעבור, הייתי בטוחה שזה... שאני אתקדם מזה הלאה, אבל... וכן, אני לא מרגישה עליך, כמו שהרגשתי עליך קודם. כבר לא אוהבת אותך. ידעתי, ידעתי, ואני כמו טיפש, נותן לך צ'אנס ועוד צ'אנס, ומבין אותך וסולח לך. אבל את פשוט שקרנית, קירקי, את שקרנית ואת אגואיסטית. אני לא מאמין כמה זמן בזבזת. דקל! דקל, רגע! לא! זה פשוט לא הולך לקרות! אני לא אתן לזה לקרות! נסעו! וואס! לא! זה פשוט לא... שוב? אתם רציניים איתי? אני לא מסוגלת להתמודד עם זה. במקום הראשון! את מוכן להגיד לי איפה אנחנו? סבלנות. בקרוב תבין הכל. המקום הזה. תגידי לרגע הזה מהיום שבו נולדת. מה זה? אבא... איפה אנחנו? בבועה. המתחם הסגור של האגליסי. אתה יודע על האגליסי? רצוי מאוד שאני יודע עליהם. אני המנהיג שלהם. נעים מאוד. אידריס. אז הסיכום השבועי ההזוי הזה נגמר, אני עדיין בשוק, אני לא יודעת איך אני אשרוד עד יום ראשון בשלוש וחצי, ואירה, אני אתאמן עליך שנסע, או אל תדאג, אני לא אתן לזה לקרות. בינתיים תספרו לנו איך אתם הרגשתם בנוגע לשבוע שהיה באינסטגרם וביוטיוב של טיניק. יאללה ביי. טיניק, הכי כיף פה.